המשאית שמביא החומר לוקחת גם פסולת, עם חלסוון הלוגיסטיקה באתר תמיד פועלת. מאיתום ועד צבע, מגבס ועד שלד, עם חלסוון כל תוכנית בנייה מיד עובדת. סחורה עד הקומה עם מנוף מנצח, עם חלסוון כל פרויקט פורח. החלסוון, הפרויקט שלכם תמיד מנצח. קיר מושלם ולא סתם עוד ציבה, בחלסוון תמצאו את הגוון לכל אווירה בטבע. מאיתום ועד צבע, מגבס ועד שלד, בחלסוון כל תוכנית בנייה מיד עובדת. בסניף החרש או בתלמיד בהוד השרון, חלסוון נותנים לקבלן את הפתרון. הצבע שמחדש להם את הבית מחכה בחלסוון.